שלום לכם וערב טוב, איזה ימים לפנינו. אנחנו כל הזמן בסימן של חורף, אבל העניין של הגשם משתנה, יש ימים של יותר, יש ימים של פחות, תלוי גם באזורים. תכף נעבור יום יום ונראה כל דבר. בכל מקרה, ירידה בטמפרטורות ניכרת, כבר הורגשה היום, ונרגיש ירידה נוספת גם בימים הקרובים. אז בואו נתחיל קודם כל מהלילה הזה. בחצי השני של הלילה יחזור הגשם בעיקר לאורך מישור החוף. זה מה שצפוי לנו הלילה הזה. אז אמרנו, הגשם בעיקר לאורך מישור החוף ובצפון, ככה לפנות בוקר, אז בעיקר יורגש, 9-8 מעלות בערים, 13-14 לאורך מישור החוף, 9 בצפון הנגב, 16 מעלות באילת. בירושלים לא צפוי גשם, לא במהלך הלילה, גם לא מחר. בכלל, האזור הזה של הרי המרכז יחסית מקופח בימים הקרובים. זה מה שצפוי לנו מחר, עדיין יכול לרדת גשם בעיקר לאורך מישור החוף הצפוני ובצפון הארץ. טמפרטורות ממשיכות לרדת, 10-14 מעלות בלבד, מקסימום. בערים גם לאורך מישור החוף, כבר קר 14-16 מעלות, בצפון הנגב 17, אילת 20 מעלות, והנה התשקיף שלנו לימים הקרובים. אז אמרנו, מחר ירד מדי פעם גשם בצפון ולאורך מישור החוף, לא בערי המרכז. יום שישי הגשם כן יתפשט, ירד בצפון הארץ ובמרכזה, חשש מפני שיטפונות בדרום, ירידה נוספת בטמפרטורות, שלג ירד בחרמון, בשבת הגשם מתמקד בעיקר לאורך מישור החוף ובצפון, פחות בערי המרכז, אבל קיים חשש מפני הצפות לאורך מישור החוף, שם אמורות לרדת כמויות יותר גדולות של משקעים. ראשון יש לנו את נחתה, איזושהי רגיעה בגשמים, והם חוזרים שוב פעם ביום שני. אז יש לפנינו הרבה מאוד ימים של חורף, בצורה זו או אחרת. עד כאן, וערב טוב.